מקסים מתגבר על המכשול הראשון, משאיר את הכדור לווילנר, מי מצטרף אל תוך הרחבה. וילנר עוקף, זה מסוכן, וזה צריך להיות הראשון! אברהים עבדור רזק כובש, ונתניה צוהלת, ואם יש צדק בתוך 12 דקות, אז הוא נעשה. אברהים עבדור רזק מקבל כדור גאוני מווילנר, שעושה בית ספר להגנה של הקום, מספסב אותה, אבל ההכנה שלו, הנה אתם מקבלים את תחילתו של המהלך, נוימן. תשמע, פשוט תרגיל נפלא של וילנר, מכניס בין רגליו של אלון זיו, מרים את הראש, חולף על פני איציק כהן, וממצב כזה, עבדול רזק, אין לו הרבה ברירות אלא לכבוש, אבל הגדולה של רזק שהוא ראה כבר את המהלך של וילנר, ולכן הוא נכנס, נכון, והוא נכנס היטב לתוך הרחבת 5 מטרים, 1-0 מוצדק למכבי נתניה. כמו שאמרנו, פתחה טוב את המשחק, לוחצת את שחקני אקו בחלק המגרש שלהם, ואקו מתקשה בדקות האלה. איך הוא מערים על ההגנה של אקו בפעם, מי יודע כמה, והאם וקשר השני! אורן ניסים, שירי הלל לבחור הזה, ששוב מעניש את עכו על מחדל גדול, כאשר אנחנו ממש שניות לפני סיום המחצית הראשונה, ועכו תרד אל ההפסקה מדוכדכת, והקבוצה של ראובן עטר עולה ליתרון של 2-0. בצדק. יהיה מצב רוח מרענן שם בחדר ההלבשה של נתניה. זה נכון. הנה שוב. כדור מצוין של עבדול רזק לעברו של וילנר. וילנר רואה את אורן ניסים. היה פה נבדל, לדעתי, אבל אתה יודע מה, ספק, אולי כמה לא. סנטימטרים, תסתכל, אם היה נבדל צריך פה. לומר זאת, אנחנו לומר נקבל זאת, תשמע, אולי שוב ולא חוזר, כדי להיות של עכו. נתניה במחצית נהדרת, זה יכול עכשיו להיות 3-0 ואז יהיה גמור! 3-0! אברהים עבדול רזק כובש את שערו השני והשלישי העונה, כדור גדול שלו לפינה הקרובה אל בין החיבורים. יופי נתניה, ריחות של ימי הזוהר כאן בנתניה מול הפועל עכו המתפוררת, שמקבלת פעמיים שני שערים, מוענשת על מחדלים, על חוסר ישע. תראה, עבדול רזק מקבל את הכדור, עוצר, משתלט עליו כמו שצריך, אורן יעקב, הנה תראה את הכדור של זוויתי, כדור ארוך, מגיע לעבדול רזק, עוצר, אורן יעקב, בפלל לא שומר אותו, סגירה אלכסונית לא קיימת בעכו, ואז ממרחק של 8 מטרים בועט חזק לפינה הקרובה למעלה, וגם דודו גורש, שטוב היום, לא יכול להושיע. לא יכול, לא יכול, אבל עכו מתפרקת.